משחקי קרן אור, חינוך בגובה העיניים, מציגה. חלקי הדיבר, אבני הבניין של השפה. אז מה הם בעצם חלקי הדיבר? חלקי הדיבר הם חלקיו של פאזל המילים ממנו מורכבים משפטים, פסקות וטקסטים בשפה הכתובה והמדוברת. ואלו העיקריים: שם עצם, פועל, כינויי גוף, שם הפעולה, שם הפועל, תואר השם, תואר הפועל, מילות קישור ומילות יחס. בסרטון זה נתרכז בשם עצם, פועל, כינויי גוף, שם הפעולה ושם הפועל. שם עצם. השם של הדבר עצמו, שורש עין צדיק מם. קבוצה אחת של שמות העצם היא שמות עצם מוחשיים, כמו למשל פרח, מחשב, כיסא, שולחן ושעון. אלו הם שמות עצם אשר אפשר לחוש אותם בעזרת אחד או יותר מחמשת החושים שלנו. כמו למשל שפרח אפשר להריח, לראות ולגעת, ושעון אפשר לשמוע. בנוסף, קיימת קבוצה של שמות עצם מופשטים, כמו למשל מציאות, משימה, אוויר, רעיון, רגש. אלו הם שמות עצם שאי אפשר לחוש אותם לא באחד ולא ביותר מחמשת החושים שלנו. לשמות עצם יש תת קבוצות נוספות. אחת מהם היא שם הפעולה. שם הפעולה, לדוגמה, ריצה, אהבה, התחדשות. על שם הפעולה ארחיב בהמשך. תת קבוצה נוספת היא כינויי גוף, כמו למשל, אני, אתם והיא. גם עליה ארחיב בהמשך. סימנים לזיהוי שם עצם. כאשר אפשר להוסיף למילה את הידיעה פלוס מילת השייכות. שלי, שלה, שלנו ועוד. כמו למשל, השולחן שלי, הרעיון שלו, המציאות שלנו. או כאשר אפשר להוסיף כינוי שייכות, כמו למשל, שעוני, רגשותיי, אהבתנו. פועל. הפעלים מייצגים פעולות כמו ציירתי, אירועים כמו נפצעת, תהליכים כמו התרגשתי, ומצבים כמו יחשבו. סימן לזיהוי פועל הוא להטות אותו לאחד הזמנים, עבר, הווה או עתיד. ועוד סימן חשוב לזיהוי הפועל, אלו הם כינויי הגוף. אתן שתי דוגמאות. בעבר אני ציירתי, ובעתיד אני אצייר. בעתיד הם יחשבו, ובהווה הם חושבים. כינויי גוף. כינויי הגוף הם תת קבוצה של שמות העצם, והם מתחלקים לשלושה גופים. כל גוף מתחלק ליחיד, יחידה, רבים ורבות. נתחיל בגוף ראשון. גוף ראשון יחיד יהיה אני מדבר. גוף ראשון ביחידה יהיה אני מדברת. גוף ראשון ברבים יהיה אנחנו מדברים, וברבות אנחנו מדברות. גוף שני ביחיד יהיה אתה נוכח, וביחידה
את נוכחת. רבים אתם נוכחים, ורבות אתן נוכחות. גוף שלישי יהיה ביחיד הוא נסתר, ביחידה היא נסתרת, ברבים הם נסתרים, וברבות הן נסתרות. שם הפעולה. שמות פעולה גם הם תת קבוצה של שמות העצם. תפקידם לתאר את הפעולות עצמם ותהליכים שונים. לדוגמה, אכילה, התרגשות, דיבור. חשוב לזכור, בניגוד לפועל, לשם הפעולה אין גוף וזמן. שם הפועל. שם הפועל הוא צורת הפועל בצירוף האות למד. לדוגמה, לבשל, לטפל, לאהוב. חשוב לזכור, בניגוד לפועל, לשם הפועל אין גוף וזמן. כל הזכויות שמורות למשחקי קרן אור, חינוך בגובה העיניים.